מורדי, תראה, פירות הכסף הפכו לפירות אמיתיים. חייבים להציל את המרקחת. אסור לחלב יותר. איך להציל את המרקחת? אני לגמרי לבד. מי אתה מדבר? שם. זה אומר שהם כבר בתוך המשחק. אצלנו בבית, כשיש אוכל עם קדושת שביעית, מבקשים מכולם להתאמץ ולסיים אותו. נכון מאוד. תדעו לכם, תמיד, בכל שנה, אנחנו משתדלים לא לזרוק אוכל. אבל בשנה השביעית, בפירות קדושים, מי שמתאמץ לגמור עד הסוף, הוא מראה שהוא מבין שיש קדושה בפירות, ולכן הוא לא רוצה ששום דבר ילך לאיבוד, והוא משתדל ממש ממש לסיים עד הסוף. רגע, זה אומר פירות שקדושים בקדושת שביעית צריך לאכול גם אם הם רקובים? מה אתה חושב, מורדי? לא. כתוב לאכול דבר שדרכו לאכול, ודבר שלא ראוי לאכילה, אנשים לא רגילים לאכול. ולכן, כמו שבשנה רגילה לא רגילים לאכול פרי רקוב, גם בשמיטה לא צריך לאכול פרי רקוב. טוב, זה נראה לי די הגיוני. לא נראה לי שהתורה הייתה מצווה לנו לאכול אוכל מקולקל. נכון. תודה הרב, אני חייב לזוז. חבל, עוד לא סיימנו את המשנה. בואו נראה את המקרה הבא. אוקיי. ולסוך דבר שדרכו לסוך. לסוך, הכוונה למרוח שמן או חומר אחר על הגוף. והמשנה אומרת שפירות שביעית שרגילים להשתמש בהם לשיחה, למרוח על הגוף, זה מה שצריך לעשות בהם בשמיטה, ולא לאכול אותם, לא לשתות אותם, והמשנה מביאה דוגמאות. לא יסוך יין וחומץ. ביין וחומץ, כל השנה לא רגילים להשתמש לשיחה, אלא רק למאכל, לשתייה. לכן גם בשמיטה לא משתמשים בהם לשיחה. אבל לעומת זאת... אבל שחו את השמן. כלומר, למרות שבדרך כלל משתמשים בשמן זית לאכילה, אבל כיוון שלפעמים משתמשים בו גם לשיחה על הגוף, מותר בשמיטה לעשות את שני הדברים, גם לאכול אותו וגם לסוך בו על הגוף. אולי פשוט נחכה להם פה עד שהם יצאו מהמשחק עם המרקחת. אי אפשר לדעת איפה הם יצאו. הוא הגיע לפה רק בשביל החבר הטלפוני. נכון, באסה. מה עושים? מה המקרים הבאים במשנה? וכן, בתרומה ובמעשר שני. פירות של תרומה או של מעשר שני, גם הם קדושים. ולכן גם בהם צריך להשתמש בצורה ששומרת על הקדושה שלהם, ולא לעשות דברים שהם מורידים אותם מדרגתם. רגע, אבל כתוב פה שיש הבדל בין פירות שביעית לפירות תרומה ומעשר שני. קל מהם שביעית שניתנה להדלקת הנר. נכון. הכוונה היא שבשמן של שביעית מותר להדליק את הנר, למרות שאסור לעשות את זה בשמן של תרומה טהורה. למה מותר? שאלה מצוינת. לומדים את זה מהפסוק, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. תהיה. חז"ל למדו מכאן שלא רק אכילה, שתייה, שיחה, שהם צורכי הגוף מותרים, אלא גם שימושים אחרים שמקובלים באותם פירות, כמו הדלקת הנר או הפקת צבע ממינים שרגילים לצבוע בהם. תקשיב, יש לי רעיון. מה? אני אחבר אותו לאפליקציה לשליטה מרחוק של אבא שלי. למה? אני אסביר לך אחר כך, אני חייב לרוץ לפני שהוא נעלם חזרה למשחק. נו, מורדי, תסתלק משם מהר, לפני שאתה נעלם להם מול העיניים. תודה רבה, הרב, אני חייב לזוז. רגע, מורדי, חכה. יש עוד משהו שמאוד חשוב שתדע. גם בפירות שביעית שלא נאכלו עד הסוף,
או בקליפות. יש קדושת שביעית. מה, צריך לאכול גם את הקליפה? לא, לא, לא. אבל כמו שאמרנו, צריך להשתדל לאכול כמה שיותר, ואם בכל אופן יש שאריות או קליפות, אז צריך לשמור על הקדושה שלהם, ולא לזרוק אותם לאשפה רגילה. אז מה עושים איתם? לנו בבית יש פח שמיטה שבו שמים את כל הקליפות והשאריות. יפה מאוד. צריך להניח אותם בכלי מיוחד או בשקית עד שירקבו, ואחר כך אפשר לזרוק אותם כרגיל. אני רק רוצה להגיד לך, אנשים רגילים לקרוא לזה פח שמיטה. אבל אני לא אוהב את הביטוי הזה, כי פח ושמיטה לא הולך ביחד. פח זה אשפה. שמיטה זה דבר קדוש. אני מציע בבית, במקום פח שמיטה, תיקחו כלי יפה, תצבעו אותו ותכתבו עליו קדושת שביעית. שם תשימו את השאריות. מה עם שאריות שנשארות בצלחת כמו אחרי שאוכלים מרק? אם מדובר על ממש קצת שאריות שרגילים לשטוף בברז, מותר לשטוף בברז כרגיל, עם זה אין בעיה. תודה רבה, הרב, אני חייב לעוף. בשמחה, אתה מוזמן תמיד ללמוד איתנו. איציק יוצא. מהר, חייבים לתפוס אותו לפני שהוא נעלם. מורדי! יונתן, מה אתה עושה פה? אתה יודע שלפעמים צריך לדעת להפסיד בכבוד. אתם ניצחתם במשחק. מורדי, אני חשבתי כבר שאתה תעלם להם מול העיניים. אתה לא מאמין. פתאום הגיע הילד הזה, יונתן, ובירך אותי על זה שניצחתי במשחק. אני לא האמנתי שהוא יוותר כל כך מהר. טוב, מה זה חשוב? בוא נכין כבר את המרקחת הזאת ונוכל לעוף מפה. בהחלט, אבל לא לשכוח לשמור על קדושת שביעית, מורדי. בהחלט. או... טה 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 טה. האפליקציה הזאת עובדת טוב? מעולה. אבא שלי תמיד יודע איפה אני נמצא. מלחיץ. אז בעצם ברגע שהם יוצאים מהמשחק נוכל לדעת איפה הם? בדיוק. אבל קודם נקפוץ לדבר עם אבא שלי. אוקיי, בסדר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אמנון, אתה חושב שזה מוכן?
כל הכבוד, יונתן. איזו תושייה. ממש. כבר היה נראה שזה אבוד. שיחקת אותה. אז אפשר לבדוק איפה הם. בטח. פתח את האפליקציה. הנה, הוא מוצא אותם. אני מתקשר לאילנה. זה נראה שהם עדיין במושב. יצאו מהמשחק. אז הוא אומר שהם כבר בדרך לאילנה עם המרקחת. חייבים לעצור אותם. בואו מהר. היא תאהב את זה. רגע, תנתק. מה? אמנון, למה שאילנה תרוויח את כל הכסף מהמרקחת? כי המרקחת היא שלה. אז רוב הכסף הולך אליה, ככה זה בעולם העסקים, מורדי. לא, אני למדתי מהרב רימון שבשנת שמיטה הפירות לא שייכים לאף אחד. זה כל הקטע של שמיטה, מפקירים אותם. אוקיי, אז? תראי, למרקחת הזאת יש קדושת שביעית. נו, ברור, זה כל הקטע שלה, אחרת היא לא הייתה עובדת. מה שאומר שהיא לא שייכת לא לצמח ולא לאילנה, היא של כולם. לאן אתה חותר, מורדי? אני חותר לזה, אמנון, שלמה שניתן לאילנה את המרקחת, אם אנחנו יכולים למכור אותה ולשמור את כל הכסף. זה לא יכול. מורדי, אתה גאון. מה קורה? הם עדיין באותו מקום. מעולה. אולי נספיק להגיע אליהם. מקווה שמורדי לא יחליף בגדים, אה? כן. אז אני נוכל לעקוב אחריו. לא נראים לי כמו טיפוסים שמחליפים בגדים כל כך הרבה. אז ככה, יש 50 סמ"ק לכל בקבוקון, יש את הטיקט, גם את המחיר של השיווק. אמנון. אז עלות כל בקבוקון תהיה בערך 10 שקלים. יש גם הפצה, כן? אמנון. מה? מה? חשבתי שאולי צריך למכור את המרקחת לפי חוקים של השמיטה כדי שהיא תעבוד. מה זאת אומרת? איזה חוקים? אני לא יודע, אבל עד עכשיו כל המשחק הזה היה מלא חוקים של שמיטה, אז אולי גם כדי למכור צריך חוקים של שמיטה. יש מצב. זה בלגן. אולי בכל זאת ניתן את המרקחת לאילנה, שהיא תסתדר איתה. נראה לך? עד שסוף סוף פה יש לי הזדמנות. עד שסוף סוף לך היה רעיון נורמלי? נראה לך שאני מוותר. נראה לך שאנחנו מוותרים? לא. מורדי, בטוח יש פתרון, רק צריך לחשוב. לחשוב, לא. אני יודע. בוא. לאן? בוא, בלי שאלות. פשוט בוא אחריי. בוא אחר. תרים. באותו מקום. רגע, הם התחילו לזוז. כנראה יצאו לאילנה עם המרקחת. בוא נרוץ לכניסה למושב ונחכה להם שם. לא. הם לא בדרך ליציאה. הם בדרך לכיווננו. אתה בטוח? כן. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתה
למשנה, קום דעת. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.